הלכה ברחבה, היון חסידי בפרשת השבוע מפי הרב נחמיה רענן, ראש ישיבת הביקה שדמות נריה. שלום, פרשת כי תצא פותחת את פרשייה של אשת יפת תואר. בדברים פרק א', כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביו. וראית בשביה אשת יפת תואר וחשקת בה ולקחת לך לאישה. וכולי. בחסידות הפרשייה כולה מתפרשת כמשל. אז כבר חז"ל אמרו כי תצא למלחמה על אויביך במלחמת היצר הקדום מדבר. בחסידות מרחיבים את המשל גם לנושא של אשת יפת תואר וההוצאה שלה מהשביה. הבעל שם טוב והבעל שם טוב על התורה בעודה לד כותב את הדברים הבאים. וראית בשביה אשת יפת תואר. זהו גם כן הבטחה כשייתן השם בידך את היצר הרע. אז וראית איך שהשכינה שיש את יפת תואר היא בשביה כביכול. וחשקת בה לפדותה מן השביה ולקחת לך לאישה. אומר הבעל שם טוב, אחרי שתצא למלחמה על אויביך ותנצח את אויביך שזה היצר הרע, אז תוכל גם להגיע לשלב הבא, וראית בשביה אשת יפת תואר, פתאום תראה שיש יפת תואר בשביה, ומי אותה יפת תואר? זאת השכינה. שהשכינה נמצאת בשביה, מה השביה, מה השבי שבה נמצאת אשת יפת תואר? זה השבי של העולם החומרי, העולם הזה, ובעומק של המציאות של העולם הזה, בעצם השכינה מתגלה, והיא נמצאת בשבי, בגלל שהחיצוניות של הגילוי היא חומרית, היא גילוי של חול של המציאות של העולם הזה. אנחנו יודעים אבל שבעומק של הגילוי של העולם הזה יש נשמה שמסתתרת ונעלמת שזאת השכינה, ואז אחרי שניצחת את היצר הרע אתה תראה שיש נקודה של קדושה, של הערה אלוקית שנמצאת בתוך העולם, בתוך המציאות, בתוך כל דבר, ותחשוב ותרצה בעצם לחלץ את אותה נקודה, את אותה שכינה מהגלות שבה היא נמצאת. המגיד מזריץ', תלמידו הגדול של הבעל שם טוב, ממשיך דרכו, מקשר את המושג הזה של הפדיון, פדיון השבויים של השכינה, של אותה אשת יפת תואר, מקשר את הדבר הזה למושג שמאוד מאוד רווח בעולם החסידות, וזה הנושא של ניצוצות הקדושה, ליקוט ניצוצות הקדושה, העלאת ניצוצות. וכך כותב המגיד מזריץ', אשר אומר את הדברים על הביטוי ושבית שביו, כן, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. מה זה שבית שביו? אשר תיקח משל מהמסית, אשר הוא ממונה על זה, ובזה הם מקיים רצון בוראו. כלומר, יצר הרע בעצם המטרה שלו, להצליח ולהסתיר ולהעלים את אותה שכינה, את אותה נקודה אלוקית. גם אתה תעשה כן בכל כוחך לקיים רצון בורך, ולא תשמע לדברי המסית. כלומר, אומר המגיד מזריץ', שבית השביו, הכוונה שאחרי שתנצח את היצר, תבין שהתפקיד שלך בעולם זה להצליח ולהוציא חזרה את השבי שהיצר הרע שווה. את מה הוא שווה? הוא שווה את החיות האלוקית, את הגילוי האלוקי, את הרצון האלוקי שבעצם נסתר ונעלם בתוך המציאות של העולם הזה, המציאות החומרית. ואתה, התפקיד שלך זה שבית השביו, להוציא את אותה נקודת חיות אלוקית, לגלות אותה, לחשוף אותה, להנחיח אותה בעולם, במציאות, ולא להשאיר את המצב כמו שהוא. אומר עוד המגיד מזריץ', בחוכמה, בדעת שחונכה בורכה, התאמץ ללקט ניצוצות הקדושה, המפוזרים ופורדים בין העמים, אשר המסית מתאמץ לשבות ניצוצות הקדושים, רחמנא ליצלן, כן תעשה גם אתה כנ"ל. כלומר, כמו שהזכרתי כבר, המגיד מקשר את בשבית השביו הזה, את ההוצאה של אשת יפת תואר, לרעיון של העלאת הניצוצות. המושג של העלאת הניצוצות הוא מושג מאוד מאוד מרכזי בעולם החסידות, הקבלה והחסידות, והמושג הזה קשור לאיזשהו תיאור של תהליך יצירת העולמות, ואיזשהו תהליך של שבירה, שגרם לכך שיש ניצוצות שמפוזרים בתוך המציאות. בתמצית, העבודה של העלאת ניצוצות, זה להצליח לחיות את החיים פה בעולם הזה מתוך זיקה לרצון האלוקי הפנימי, לחיות האלוקית ששופעת בתוך העולם, בתוך המתגלה, בתוך המציאות, על ידי לקיחת העולם הזה ושימוש בו לצורך מטרות קדושות ונעלות.
המציאות החיצונית היא נראית סתמית, ומושכת את האדם אפילו להישאב לעולם של החומר, ולשקוע בתוכו, ועלת הניצוצות זה היכולת של האדם לקחת את העולם הזה ולהשתמש בו בצורה מגמתית, בצורה שמשרתת את הרצון האלוקי, ובכך להעלות את העולם הזה לרצון האלוקי, לפנימיות הרצון האלוקי. וזה למעשה התהליך של העלאת הניצות. על ידי זה שמשתמשים בעולם הזה ולוקחים את הצד החיצוני ומשתמשים בו בשביל מגמות ומטרות עליונות קדושות, מלא מרוממים את הצד החיצוני של המציאות ומעלים אותו שהוא יהיה מותאם לצד הפנימי שלו, שהוא למעשה הניצוצות, ניצוץ הקדוש שנמצא בתוך כל דבר. השפת אמת בתורה משנת תפריש למדו, מדבר גם הוא על הרעיון הזה, על המשמעות של השוויה, של אשת יפת תואר והעבודה, לחלץ אותה מהשוויה. והשפת אמת מתייחס לדברים דרך מדרש רבה לפרשה שלנו. מדרש רבה פרשה וו סימן ג', המדרש מזכיר פסוק במשלי בפרק א', כי לוויית חנם לראשיך. והמדרש מובא על הפסוק הזה, כי לוויית חנם לראשיך, אמר רבי פנחס בר חמה, לכל מקום שתלך המצוות מלוות אותך, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך, אם עשית לך דלת המצוות מלוות אותך, שנאמר וכתבתם על מזוזות ביתך, אם לבשת כלים חדשים המצוות מלוות אותך, שנאמר לא תלבש שעטנז, אם הלכת לגלח המצוות מלוות אותך, שנאמר לא תקיפו פאת ראשכם, ואם היה לך שדה לחרוש בתוכה, המצוות מלוות אותך, שנאמר לא תחרוש בשור וחמו יחדיו, ואם זרעת אותה, המצוות מלוות אותך, שנאמר לא תזרק רמך כליים, אם קצרת אותה, המצוות מלוות אותך, שנאמר כי תקצור קצירה בשדך ושכחת עומר בשדה. אמר הקדוש ברוך הוא, אפילו לא היית עוסק בדבר, אלא מהלך בדרך, המצוות מלוות אותך, מניין שנאמר כי קרא כאן ציפור לפניך. לוויית אין חן הם לראשיך. כלומר, המצוות יש במשהו שמלווה את האדם. ועל זה כותב השפת אמת, כי לוויית אין חן הם לראשיך, המצוות מלוות אותך. פירוש, שבוודאי נמצא בכלל כל הבריאה וכן בכל פרט איזה נקודה המעלת חן לפני הקדוש ברוך הוא. וכן כתיב, וירא אלוקים כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. וההסתכלות זה שהוטב בעיניו מקיים כל העולם. וזה תכלית מעשה בראשית. כלומר, בעצם בכל דבר, בכל נקודה במציאות, יש לה נשיאת חן לפני הקדוש ברוך הוא. לוויית חן הם לראשיך. הם מלווים אותך, המצוות מלוות אותך, והליווי הוא מכוח זה שיש איזושהי נקודה של חן, של רצון אלוקי עליון בתוך המציאות של העולם הזה. וזה תכלית מעשה בראשית. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ובכל נקודה של בריאה יש איזשהו חן, שהוא הרצון הפנימי, הרצון האלוקי בתוך המציאות. לכן מצינו, בכל מקום מצאתי חן בעיניך. ושהצדיק הוא הנקודה שהוטב בעיני המקום, והוא יסוד העולמות כולם. כלומר, מציאת חן זה בעצם איזשהם נקודות שבהם הרצון האלוקי הפנימי הזה באמת הוא קיים, הוא נוכח, הוא גלוי, ולכן הצדיקים יש בהם נשיאת חן, בגלל שהרצון האלוקי מתגלה דרכם. והמצוות הן עצות להידבק במציאות חן הנעל. כלומר, בעצם המצוות הם הדרך שלנו, לוויית חן הם לראשיך, הם מלוות את האדם, אבל בעצם מאפשרות לו גם כן לגלות את נקודת החן שיש בתוך כל מציאות. אם יש לאדם בית חדש, אז כן, יש החן, החן נמצא ועשית מעקה לגגיך, שהרצון האלוקי מהבית הזה, שזה בעצם נקודת החן של הבית, זה מצוות מעקה וכולי, לגבי שאר הדוגמאות שהמדרש מביא. והנה גם כל סטרה המתנגד לקדושה וכל מעשה היצר ותחבולותיו, ודאי יש בהם נקודה קטנה, אשר בעבורה רצה הקדוש ברוך הוא לתת להם כוח לכל מעשיהם. כמו שכתוב, טוב מאוד יצר רע. ואמת, כי בהתגברות האדם על יצר הרע, אז נתברר הטובה הגנוזה. וזה ושבית השוויו. כי קודם התגברות הצדיק, הנקודה היא בשבי, ואין עיקר במלכות שמיים. ואחר, ונתנו השם אלוקיך בידיך, אז היא בחינת התשובה ושבת, כן, ושהיא החזרת הדבר לשורשו ומקומו. כלומר, שבית השוויו, בעצם זה לקחת חזרה את אותה נקודה שהיא בשוויה,
שהיצר הרע, הסתרה אחרא, לקח אותה, שבעצם היא נמצאת במישור שלה, של העולם הזה, של הסתמיות של העולם הזה, שבית השביו זה לבוא ולקחת את ה... לגלות את נקודת החם שבאותו שבי ולהחזיר את זה חזרה ולעלות את זה לעולם של הקדושה. בהמשך הפרשייה כתוב, הוא בכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. בזוהר, זוהר חדש כתוב, מה זה ירח ימים? זה חודש אלול. וחודש אלול באמת הוא מיוחד לעבודה הזאת של לגלות את החוכמה האלוקית, לגלות את הרצון האלוקי בתוך המציאות. רב צדוק, הכהן מלובלין, שיום פטירה שלו בתת באלול השבוע, כותב בספרו פרי צדיק על חודש אלול, בעקבות דברי הספר יצירה, שהאות המיוחדת לחודש אלול זה אות יוד, אז כותב רב צדוק, לכן נברא חודש אלול באות יוד, ובמעשה, שהוא לתקן המעשה שיהיה על פי החוכמה שהוא אות יוד. וזה הפירוש, שימו ותכי נפשכם. עובר רב צדוק, באמת העבודה של חודש אלול, זה עבודת התשובה, ושבית השביו, להשיב את הדברים למקורם, על ידי זה שחושפים את נקודת החוכמה האלוקית שבהם. חודש אלול מכוון כנגד האות יוד, האות יוד היא מכוונת בשם הוויה כנגד ספירת החוכמה. והחוכמה צריכה בחודש אלול באמת להאיר ולהתגלות בתוך המציאות, וזאת העבודה, העבודה של חודש אלול ושבית השביו, זה לגלות את נקודת החוכמה, לגלות את האות יוד שנמצאת בתוך כל מציאות, בתוך כל בריאה בעולם הזה, לנסות ולגלות מה הרצון האלוקי מהדבר. לא לתת לו להישאר בסתמיות שלו, בחומרנות שלו, אלא לנסות ולחבר אותו ולקשר אותו לעולם הקדושה, בדומה למדרש, מדרש רבה שהזכרנו, שלוויית אין חנם לראשיך, שהמצוות הם אלה שמגלות וחושפות את הרצון האלוקי בתוך המציאות החומרית הסתמית של העולם הזה. שנזכה בעזרת השם לגלות את הרצון האלוקי בתוך המציאות, ולהתיר את אותה נקודת חיות אלוקית מהשביעה, ולהשיב את הדברים למקורם, שזהו בעצם תהליך התשובה של חודש אלול. שבת שלום ובשורות טובות.